היי. גרשו, מה קורה? מה קרה לך ברגל? סתם, נפלתי לא טוב לפני איזה שבוע באימון. אפשר להציץ? מה להציץ? מה, אתה לא מאמין לי? נו, אני מכיר שחקנים, אתם תעדיפו לשחק חצי מתים, רק לא לשבת על הספסל. גרשו, נשבע לך, נו, סך הכל מכה. תאמין לי, ראיתי את דריק רוז וקריס פול משחקים עם כאבים הרבה יותר גדולים משלי. בסדר, אתה עדיין לא שחקן NBA. אתה אולי הכוכב של הקבוצה הזאת, אבל אתה באחריותי. בוא נתניית לחוץ, גרשון. קח. בואי, קואוצ'ה. הכל טוב. קודם כל. אם הוא קולה את שתיהן, אנחנו מנצחים. אני סומכת על הבן שלי. הוא יקלע. לא אשכח לך את זה. כיף. אחי, אתה בסדר? דניאל! או, זירו! מה קרה לו? דניאל! דניאל!